אנחנו באנו להיאבק עבור החיים עצמם. מנסים, נכון, אתה צודק. טיפול קוסמטי, הנה, במקום 7%, אנחנו נוריד ל-4%. אני הייתי ילד שראה את אבא שלו, ששולחים לנו את החשבון חשמל לבית, ואבא שלו מחביא את החשבון חשמל במגירה, ואומר, אני מפחד. אמרתי לו, ממה אתה מפחד, אבא? כי אני מפחד, איך אני אשלם את החשבון חשמל, את המים, את הגז, את הארנונה, או יקנה את התרופות, או יקנה את האוכל. די, חלס, נמאס לנו מהמילים היפות. המחאה הזו היא רק בניצנים שלה. נכון, הרבה מאוד כוחות, משר אוצר שהיה שם בשיגאון ובטירוף, והפיל פה את כל המדינה, וקראו פה לאנשים לא לצאת, ונאבקו, והפעילו הרבה מאוד כוח בשביל שאלפי אנשים שהיו אמורים לצאת אתמול לא יצאו. אבל אל תזלזלו בקבוצה קטנה של אנשים שמתאגדת ויוצאה לרחובות ורוצה להביא שינוי, והשינוי הזה אתם תראו אותו, והוא דפני, כבר מתחיל והוא כבר מתרחש. דפני, איפה